חלומות נעימים, כתבה ריקי זקן. הס ילדון מושכב לישון, לילה טוב, אומר שעון. חלומות פז, שינה מתוקה, הנה נשיקה רכה וסמיכונת מחכה. התכסה ושכב לישון קטוני, הס ילדוני, נומנים, שיהיו לך חלומות נעימים. תוכל לחלום על בלונים. איך אתה מחזיק אותם ביד ומשחרר אותם לשמיים, אחד, אחד. חלום על בלונים שעפים, מרחפים, בין כוכבים צפים. ובלון אחד שמח הולך לישון ליד ירח. הבלון שלך גם עצם עיניים ונרדם. הס ילדון ושכב לישון. הס ילדוני, נומה, נים, שיהיו לך חלומות נעימים. לילה טוב, אבאלה, כתבה ריקי זקן. אבא, שב קרוב, ספר סיפור ללילה טוב. ספר על אופנוע הנוסע לחלל. ספר האם על הירח צומחים פרחים בכלל. ספר לי אבא סיפור לילה טוב. ספר האם כוכבים יודעים לחשוב. והאם אי שם במרחב ישנו כוכב החושב עליי. האם אי שם במרחב מחכה לי כוכב שובב. כוכב יודע לספר האם הוא הולך לישון או נשאר לו ער. אבא, ספר על אור לבנה המאירה את החושך בשמיים.
אבא ספר לי עוד, אפילו שנעצמות לי העיניים. כך אקח את קולך אל תוך חלומי. לילה טוב, אבאלה שלי. לילה טוב, אהוב קטן, כתבה ריקי זקן. יצא כוכב לקרוץ ראשון, מנצנץ לו בחלון. בו קטון מתקרבל, מלך לישון. נתכסה בשמיכה, נחייך בשמחה. אף אל אף נשיקה, לילה טוב אהוב קטן. לילה טוב, כוכבי, לילה טוב, לבבי. נטייל בחלום, עד שיגיע אור היום. נתכסה בשמיכה, נחייך בשמחה. אף אל אף נשיקה, לילה טוב אהוב קטן. אתה הלב של אמא, כתבה ריקי זקן. ילד של אהבה, אתה הלב של אמא. לאהוב אותך זה לרקוד בין כוכבים שובבים. אתה הכוכב של אמא, אין עוד כמוך כוכבים. אתה הלב של אמא, לאהוב אותך זה החיים. נשיקה מודבקת או נשיקה מרחפת, מתמיד ומאז, יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. הצחוק יפה, נצחק
מכל הלב. אתה לב של אמא, לב אוהב. לחבק אותך, זה החיים. אתה הלב של אמא. לישון עם כוכב, כתבה ריקי זקן. בשעה שקיבו את האורות וביקשתי לישון. נפל לו כוכב אצלי בחלון. שר לי בשקט, אף אחד לא שמע. כוכב קטן שובר את הדממה. אור כוכב קטן זורח בחלוני כעת אורח. בוא כוכב, נלך לישון עכשיו, יחדיו.